כן, מטרתי לדבר על דיוורטיקוליטיס לא מסובך בלפט קולון בסיגמה בפרט, שהוא בפרט נמצא בסיגמה. תזכרו שהוא נחשב false דיוורטיקולה, אם זה משנה לכם, ולא true דיוורטיקולה. בכל אופן, מטרתי לדבר על הדמיה בדיוורטיקוליטיס השמאלי, בלפט lower quadrant. נתחיל באולטרסאונד שאנחנו רואים פה בעיקר שני דברים. אתם רואים את השומן ההיפר-אקואי. קודם כל, תסתכלו, הנה המעי, ממנה יוצא outpouching של דיוורטיקולה, כמו שאתם יכולים לראות פה, מהמעי יוצא outpouching של דיוורטיקולה, למרות שזה דיוורטיקולה בצד ימי, אני לא רוצה, אני רוצה, סיגמה דיוורטיקולה, יופי, בקולון השמאלי. אנחנו נראה את ה-outpouching של דיוורטיקולה, דיוורטיקוליטיס. דיוורטיקוליטיס כשיש דלקת, וכשיש דלקת זה מראה סימנים של דלקת, שאתם יכולים לראות אותם פה, הם השומן ה-fat stranding. ובעיקרון יהיה colonic wall thickening, עיבוי של הקיר של הקולון, ופה אפשר לראות hypoechoic thickened diverticulum, שהקיר שלו עבה, ו-surrounded by hyperechoic inflamed fat, הדבר הבהיר יותר, hyperechoic inflamed fat. אוקיי, פה אנחנו גם רואים, יש גם פה דיוורטיקולה וגם פה, אבל לדעתי, אבל פה אנחנו רואים את הסימנים של דלקת, אנחנו רואים את האזורים השחורים האלה שכאילו מרוחקים קצת מהמי, מאוד דומה למה שקורה פה, יש את המעי שמרכזו כאן, ומסביב יש את ה-outpouching, מסביב יש את ה-outpouching, אוקיי? אז פה מה שאנחנו רואים קודם כל זה קיר מעובה, תסתכלו לעומת זה, הקיר פה מעובה, וגם אם תסתכלו בשומן סביב, אז פה תראו שומן שהוא יפה יחסית, חלק, ופה לעומת זה השומן כזה מטושטש, מטשטוש שומן, מה שנקרא fat stranding, שזה סימן אופייני כמו באולטרסאונד לדלקת וגם העיבוי של הקולון. פה מה שהוא רוצה להגיד לנו זה דבר חשוב. בדיוורטיקוליטיס קשה להבדיל בין סרטן לבין קולון קנסר, כלומר קולורקטל קנסר, קולון קנסר, אותו נכון, אנחנו לא ברקטום, קולון קנסר לבין דיוורטיקוליטיס. תסתכלו פה בשתי התמונות, אז בתמונה הזאת, חבל שאי אפשר להגדיל את הדבר הזה, בתמונה הזאת אתם תראו טשטוש שומן, ומעי קצת מעובה, ופה אתם תראו גם טשטוש שומן, מעי קצת מעובה, ופה זה סרטן, פה זה דיוורטיקוליטיס. הנה, left sigmoid diverticulitis, diverticulum is surrounded by hyperattenuated fat, אז יש לנו פה דיוורטיקולום, שמסביבו יש שומן שנראה hyperattenuated, כלומר מודלק, ותסיגמואיד מעובה. עכשיו ב-right, sigmoid carcinoma עם limited fat stranding. פה יש לנו גידול עם limited fat stranding, עם קצת טשטוש שומן. קשה מאוד להבדיל, ולכן we routinely include colon cancer in the differential diagnosis of sigmoid diverticulitis. כדאי לזכור את הדבר הזה מאוד. לכן גם אם ניכנס לדיוורטיקוליטיס בתוך מרק, אתם תראו שאחרי דיוורטיקוליטיס הנה, colonoscopy is often recommended 1-3 חודשים after resolution of the episode to assess for cancer. However, in the absence of high risk sign, is it complicated diverticulitis, uncomplicated diverticulitis with imaging abnormality or typical course family history, the likelihood of malignant lesion or advanced adenomas after an episode of uncomplicated diverticulitis is low. הוא אומר שהסיכוי נמוך אם אנחנו בתמונה יחסית פשוטה של דיוורטיקוליטיס, פשוטה, לא קומפליקטד, שהשתפרה והיה לה תהליך רגיל, הסיכוי הוא נמוך, אבל עדיין עושים עושים קולונוסקופי חודש, שלושה חודשים, בדיוק מהסיבה הזאת. פה אתם רואים עוד דיוורטיקוליטיס, תראו את טשטוש שומן הדי ברור באזור הזה. טוב, סיגמה דיוורטיקוליטיס. תודה רבה לכם, יש תיקונים מהעוד התוספות בבקשה לכתוב. תודה רבה לרדיולוגי אסיסטנט גם, תודה רבה לכם וזה הכל.